מה יש לך להגיד? אחי, אני מה זה מקווה שזה לא יעוף לי מהיד. אני מחזיק את זה ככה כדי שיהיה ישר. זה יכול לעוף לי בשנייה. מה אתה רוצה שנעשה עם זה? אין בעיה. אני לא רוצה כלום, לי אין בעיה להחזיק את זה. אני רק אומר. אז חביבי, תחזיק חזק. זה מה שיש לי לומר לך. יאללה. יאללה, קדימה. זה בן צור. אחריך. ירידה אחת, לא צריך יותר. הוא משהו. כל הכבוד בוזון. הייתה ירידה אחת טובה בלי נפילה. פשוט עליך. בסדר, לא? של הוידאו? כן, של הוידאו זה בן זונה. פה לבטה יש לה פייפ נחמד כזה. אני זורם איתך, מה שבא לך. מה שבא לי? מה שבא לך. אתה מחזיק את המצלמה חזק? לא. אתה בטוח שאתה מצלם? אני מקווה שאני מצלם. זה קדימה? כן. אנחנו נשמור אותה אלפאק לאחר כך. כשאתה מצלם אני רוצה לעשות זה יפה. אוקיי. רגע. המצלמה מוסיפה לי פה יכולות, אתה יודע? מה היא? תראה איזה תותח, יאללה, גולש אחורה. ראית מה זה? לאיפה אתה רוצה? לפה? מה, עם המוגולים? אחי, אני בלי מקלות, אל תשכח. מחזיק ביד אחד מצלמה, ביד שנייה את שני המקלות. מוגולים או אף פייפ? אף פייפ. Sorry? I have no idea. מה, פה יש אף פייפ? יפה. טוב. על האיסטור זה להקטון. וואה, גם פה יש מוגולים יפים. רגע, בוזי, חכה, תן לי לתפוס את זה. רגע. כן, נפילה ראשונה של היום. בוזי, לאמא שלך, תביא לי את הסקי. וקח את המצלמה הזאת, למה לא מסתדר לי ביד אחת מצלמה, ביד שנייה שתי מקלות מסלול כזה. מה לא עושים בשביל חברים? אוי, בוזי. רגע. אוי. בירידה סקסית על הצד. יפה. תלביש את זה על הראש. איזה אלפייפ? אלפייפ בן זונה, אבל אני... גם סקי, גם מצלמה, קשה. אחי, זו פעם שלישית שלי, אני לא מספיק טוב בשביל לעשות ירידות כאלה. בלי... עכשיו...
over and out.